פתאום נכנס בן אדם. אתה יודע, בן אדם שנכנס לחדר ואתה לא יכול להתעלם ממנו, אז הוא נכנס לחצר ומיד ראיתי שהאיש הזה הוא לא בן אדם רגיל. מספיק מבט אחד, ואתה מרגיש שזהו נציג האלוהים עלי אדמות. אדם שהאמונה שלו בדרכו היא כל כך שלמה, שאפילו אלוהים לא יכול להזיז אותו מדרכו. אין לי ספק שרק אם שאיבדה את הבן שלה, לא תוכל לשכוח את האדם שהחזיר לה אותו לחיים. אני לא יודעת מי זה האיש הזה, מאיפה הוא הגיע פתאום, באיזה חוצפה הוא מדבר ככה למלך, ובאיזה חוצפה הוא מרעיב עם שלם. מלכים א', פרק ט"ז, מלכים ב', פרק ט"ו, 800 שנה לפני הספירה. גלעד. אנחנו לפני כ-150 שנה, אחרי דוד ושלמה, הממלכה התפצלה לשתי ממלכות, ישראל ויהודה. יהושפט מלך יהודה, ואני מלך ישראל. יש איזושהי אמונה משותפת, דבקות מסוימת באל אחד, אבל זה שני עמים נפרדים. אחאב, מלך ישראל. אני מאמין שאיש באמונתו יחיה. להאמין במה שהוא רוצה להאמין, פחות נוקשה מיהושפט בגישה שלי. יהושפט, מלך יהודה. התחנכנו יחד, מאז גיל מאוד צעיר. כשלמדנו בחול, פגשנו אישה צעירה, איזבל שמה. ויעש אחאב בן עמרי הרע בעיני אדוני מכל אשר לפניו. ויקח אישה, את איזבל, בת את בעל מלך צידונים, וילך ויעבוד את הבעל, וישתחו לו. מלכים א', ט"ז, למד א'. היה בה משהו מאוד החלטי מההתחלה, אישה שמסתכלת על משהו ומיד יודעת מה צריך לעשות, מיד יש לה תשובה, יש לה אינטואיציה מאוד מאוד חזקה לגבי דברים. היא לא מהססנית, אין לה רגשי נחיתות, היא יודעת בדיוק מה היא רוצה ויודעת בדיוק איך להשיג את זה. איזבל, אשת אחאב. וזהו, ומאז אנחנו ככה, אתה יודע, אחד עם השני, לא עוזבים אחד את השני לרגע. אני קצת עובדת עליו בכל הקטע של הסמכותיות, כי הוא קצת חלש כזה, ואנשים מבקרים את הדרך שבה הוא מולך. אני עובדת עליו. אמרתי לאנשים תסמכו עליי, תנו לי, אני אעשה את העבודה, וככה זה עובד. לאט לאט הוא מקבל את זה. אחאב די נתפס על ידה. כשהגעתי לארץ, אני הבאתי איתי 450 נביאי בעל, מקסימים, איתי. אני הולכת איתם לכל מקום, הם באים איתי, ואני לא יכולה בלעדיהם. אשמר, נביא בעל. אנחנו מאוד שמחנו על ההזדמנות הזאת, בגלל שהתחושה שלנו הייתה ששעת הבעל הגיעה. שעת הבעל הגיעה. אנחנו לרגל המאורע הקרבנו קורבן של 20 בנים בכורים מבני צידון, ואגב, מיד אחרי זה ירד מבול של גשם. לאנשים היה נורא קשה. אמרתי להם, מה קרה? קצת פתיחות, קצת שמחה, קצת אווירה, קצת אקשן. אני גם נורא עודדתי את עניין התיאטרון והספורט והתרבות באזור שלנו. אני חושבת שזה דבר נורא חיובי. ויעש אחאב את העשירה, ויוסף אחאב לעשות להכעיס את אדוני אלוהי ישראל מכל מלכי ישראל אשר היו לפניו. מלכים א', ט"ז, למד ג'. אם אני זוכר נכון, ישבנו בחצר, איזבול ואני. היה בוקר, אפילו לא... אני זוכר שהיא לא הייתה ממש לבושה, עוד
אחר כך היא צעקה עליי שלא נתתי לה זמן להתאפר, אבל אני לא ידעתי שהוא הולך להגיע. אנחנו ישבנו לנו יום שמש בהיר בחצר, אני ובעלי כמו כל יום, ופתאום הוא פשוט נוחת. מגיע איזה איש מנובר, ואני רגילה לכל התימהונים האלה שנוחתים אלינו בבית ומודיעים כל מיני הודעות מוזרות. הוא מגיע ואומר, תקשיבו, ותקשיבו לי טוב. הולכת להיות כאן בצורת עד שאני אגיד די. ביי. ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי אדוני אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. מלכים א', י"ז א'. אני מסתכל על איזבל, אני מסתכלת עליי, אני אומרת, מכירה אותו? אני לא מכירה אותו. אמרת לי, עזוב, אל תתייחס אליו. חווי למיד, אתה יודע, הוא נשאר, אוי, זה בגללי. אמרתי לו, חווי, תירגע, הכל בסדר, אין מה להתרגש, אנחנו מוצפים באנשים כאלה. בצורת, בסדר, תהיה בצורת. הייתה בצורת. זה לקח 3 שבועות בהתחלה, לא ירד גשם, לא עשיתי מזה עניין. התחלתי להגיד לעזבול, אולי יש משהו במה שהבן אדם הזה אמר. לא ירד גשם 3 שבועות, מה קרה? הגענו ל0.5 שנה בלי גשם. ובכן, אני במקור בכלל מצידון. עוד בארמון של איזבל, כשהיא גרה בצידון, לפני שהתחתנה עם הרכיכה הזה, אחאב. כן. בלעם, משרתה של איזבל. לאט לאט התחלנו להרגיש שיש בעיה. ישבנו איזה יום אחד ככה במטבח, ובלעמי המקסים עמד שם עם סלסלת פירות ופינק אותנו, באמת הוא ממש מקסים. ואז עליתי רעיון. אמרתי, בלעמי, בוא, תלך אתה לאליהו, תגיד לו, בוא בבקשה חזרה. כמו שאמרת על הבצורת, תבוא ותגיד, אין בצורת, זהו נגמר, די. את מי אני אומר לה? אותו, את האליהו הזה שבא לפה, לך תמצא אותו. טוב, אז הוא הלך לאליהו, ואנחנו חיכינו, וחיכינו, וחיכינו. והוא לא חזר, אני לא ראיתי אותו מאז, וזה קצת התחיל באמת להדאיג, כי לא הבנו איך הוא לא... איפה הוא? מה? הוא הולך למה הוא... הוא לא בא. אז אני המשכתי ללכת לאורך הירדן, הגעתי לאיזושהי הסתעפות של הנחל, אחר כך בדיעבד הבנתי שזה היה נחל קרית. פתאום אני רואה אותו, את אליהו. אותה דמות עם השיער הפרוע וההילוך הזה. ישר הסתתרתי מאחורי אחד השיחים שם כדי להתבונן בו. לפתע פתאום אני רואה שמעליו חגה להקת עורבים. שחגה מעליו ולא עוזבת אותו לאן שהוא הולך, גם הם הולכים, ויש להם בידיים אוכל. והיה מהנחל תשתה, ואת העורבים ציוויתי לכלכלך שם. מלכים א', י"ז, ד'. הייתי בן אדם מאמין בכל מה שקשור לבעל וכולי, אבל נס כזה... אני כבר ידעתי שאני עומד לפני שינוי, כן. אפשר לומר שבאותו הזמן אני הבנתי שיש איזושהי אמת בבן אדם הזה שלא ראיתי מקודם. אצל האלילים. זה זכות גדולה להיות במחיצת איש כזה ולהבין דברים כאלה. ויהי דבר אדוני אליו לאמור, קום, לך צרפתה אשר לצידון, וישבת שם. הנה ציוויתי שם אישה אלמנה, לכלכלך. מלכים א', י"ז, ח', ט'. בוא, אומר לי. הולכים. לאן שאלתי? אין סיבה לענות. זאת אומרת, שאלתי לאן, הוא לא ענה. ואם הוא לא ענה, אז אני ידעתי שאני לא צריך לדעת. איך הכרתי אותו? טוב, זה היה מצחיק וגם מוזר. הוא הגיע לשוק, וזה נראה כאילו הוא ממש מחפש אותי. אנטר, האלמנה מצרפת. והיא הייתה אחת מיני רבבות אנשים שהיו שם בעיר, ואליהו בלי להסס ישר, בום, אליה. ובדרך מאוד אופיינית לומר, תני לי מים. ככה, פשוט ולעניין, תני לי מים. לא שלום, לא תודה, מה שלומך, מה נשמע, כלום. ונתתי לו מים. ואז הוא המשיך, תני לי גם לחם. אני מזכיר שאלה היו ימי בצורת קשים מאוד, גם שמה בלבנון, הגשם לא ירד. אמרתי לו, יש לי נורא מעט קמח בשבילי ובשביל הבן שלי. תתני לי, תעשי עוגה קטנה מהקמח, תתני לי לאכול ותאכלו אתם מהשאריות. בתמורה אני אדאג
יהיה לכם קמח עד סוף הבצורת. כד הקמח לא תכלה, וצפחת השמן לא תחסר. עד יום תת אלוהים, גשם על פני האדמה. יש פה משהו מהפנט באיש הזה, לא... באמת הזאת, באותנטיות, בישירות המטורפת. עשיתי את זה. נתתי לו, כנגד כל ההיגיון שלי, נתתי לו לחם, ואנחנו אכלנו מהשאריות. ומה שהבטיח קרה. לא, נגמר, הקמח. בצנצנת. וכל יום, זה משהו זה ממש ריטואל, כל יום, ועוד לחם, הלו, זה נס ממש. אחרי שהאכלתי אותו, גם נכנס אלינו הביתה, הוא גר אצלנו תקופה ארוכה. ובשלב מסוים הילד שלי התחיל לחלות. התחיל להרגיש יותר ויותר לא טוב. אני יצאתי לעבוד כל יום בשוק, ובדרך כלל הבן שלי היה מתחבא לי כשהייתי חוזרת הביתה, מתחת לשולחן. חזרתי הביתה ואני לא מוצאת אותו, והתחלתי לשחק איתו, אשר, איפה אתה? והוא לא עונה לי. בהתחלה חשבתי שזה חלק מהמשחק. ואז הלכתי לחפש אותו, ראיתי אותו מתחת לשולחן, ואני מתקרבת אליו, אשר, והוא לא עונה. בשלב מסוים נגעתי בו, והבנתי שהוא קר, שהוא איננו. השתוללתי, התחלתי לצרוח, זה הדבר היחיד שיש לי בעולם, וצעקתי על אליהו, אמרתי לו, בשביל מה באת לפה, בשביל מה הבאת לפה את אלוהים? הוא התחיל להסתכל לי לתוך הבית, בטח עשיתי משהו רע מתישהו למישהו, והוא עכשיו מעניש אותי, ולקח לי את הבן שלי, והייתי היסטרית. צרחות איומות ונוראיות, ככה, ואליהו אדיש. מבחוץ. בפנים הרגשתי שהוא גואש. בלי לאבד יותר מדי זמן, קח את הילד, נכנס איתו לעליית הגג. ויתמודד על הילד 3 פעמים, ויקרא אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהי, תשבנה נפש הילד הזה על קרבו. מלכים א', י"ז, כ"א. הוא סגר את הדלת, לא יכולתי לראות שום דבר, עמדתי שם עם הנער שלו, עמדנו מחוץ לדלת. שמעתי שם המון צעקות, זה נשמע כאילו הוא מתווכח עם אלוהים שלו. השב נא את הנפש של ילד זה אל קרבו, ככה. כאילו הוא מדבר אל התלמיד שלו. ככה תעשה. וישמע אדוני בקול אליהו, ותשב נפש הילד על קרבו, ויחי. מלכים א', י"ז, כ"ב. התייאשתי. ירדתי חזרה על המטבח ופשוט בכיתי. סוג של אובדן עצות, חוסר אונים, ופתאום אליהו מגיע. הוא אומר לי, חי בנך. מה? אני מסתכלת, אני מרימה את הראש, ואשר אומר לי, אמא, למה את בוכה? וככה קיבלתי את הבן שלי חזרה. ויהי ימים רבים, ודבר אדוני היה אל אליהו בשנה השלישית לאמור, לך, הראה אל אחאב, ואתנה מטר על פני האדמה. מלכים א', י"ח א'. בערך שנה אחר כך, יום אחד הוא בא, וכמו שאליהו עושה דברים, הוא אמר לי, מחר אני עוזב. ככה, לא להתראות, לא אני אחזור, לא לאן אני... אפילו לא, שלום, אין להתראות. מהילד הוא לא נפרד, אני חושבת שהיה לו קשה מדי. ובאמת קמתי בבוקר, והם לא היו. אחרי 3 שנים של בצורת, אני מדבר איתך בצורת, כל האזור, טוב, עכשיו זה לא דוגמה, פה, כל האגם הזה לא היה. אני זוכר שהיינו איפה שאני יושב, בדרך כלל אנחנו היינו יושבים ממש פה, באמצע האגם לארוחות בוקר. באיזשהו שלב אמרתי, די! אני לא יכולה יותר, אני לא עומדת בזה יותר, אחאבילה, לך אתה ותביא לי מים. די, מספיק, כמה אני יכולה לסבול? מספיק! הלכתי להביא מים ופגשתי את אליהו. אחאב ראה את אליהו. ואחאב ידע תמיד שבאמת אליהו, דבריו אז על הגשם שלא יהיה עד שהוא יגיד, הוא ידע שאלה היו דברי אמת, והוא בא אל אליהו ואמר לו, אתה עוכר ישראל. אתה עוכר ישראל, יש לך משהו נגדי, או ביני לבין הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לשאת את הדין, למה להעניש עם שלם? ויאמר, לא אחרתי את ישראל, כי אם אתה ובית אביך בעזבכם את מצוות אדוני, ותלך אחרי הבעלים. מלכים א', י"ח, י"ח. ואז הוא אומר לי, אדוני המלך, אדוני המלך, אני רוצה שתגיע
עם כל נביאי הבעל, עם כל נביאי האשרה, אתה וכל העם, ואני רוצה שכולם תתרכזו במקום מסוים בכרמל, ואז נראה מי זה מי. אנחנו לא הבנו בדיוק על מה הזימון. אנחנו חשבנו שהולכים לעשות שם איזה אירוע. הגענו להר הכרמל, והנה אני רואה את אחאב יושב לו על כיסא בראש ההר שם, ופתאום בא אליהו. פתאום אני רואה שכאילו אליהו עומד על הבמה ומנהל את האירוע. מצד אחד 850 נביאי הבעל, ומן הצד השני אליהו בודד, אחד, יחיד מול כולם. ואז אליהו התחיל לפרוס את התוכנית שלו, של התחרות, איך זה ייראה. אני רוצה שניקח 2 פרים, ננתח אותם, אתם תשימו את הפר שלכם על המזבח שלכם, אני אשים את הפר שלי על המזבח שלי, אתם תפנו לאלוהים שלכם, ותבקשו ממנו שתרד אש ותדליק את המזבח. זאת אומרת, אתם לא תציתו את האש, אבל תתחננו, תתפללו, והאלוהים שלכם יצית את האש. וגם אני אפנה אל האלוהים שלי, ואבקש ממנו אותו דבר, ונראה מה יקרה. אז הם באמת התחילו, וכמנהג נביאי הבעל, התחילו לצעוק ולצרוח. בעל, בעל, בעל. בעל! אש! וכלום. שום דבר, עד הצהריים. שום דבר. לא יודע בדיוק מה היה שם, אבל זה לא עבד. ואז אליהו יוצא. ואז אליהו בא ואומר, תשמעו, אולי הוא ישן. הבעל שלכם, כן, הבעל. אולי הוא ישן, אז אולי תעשו את זה שוב, אולי תנסו שוב. נו, אולי אלוהים שלכם עסוק, אולי הוא לא פה, אולי הוא ישן. תעירו אותו, תצעקו יותר חזק, אולי זה יעזור. והם התחילו להשתולל ולצעוק בקול גדול ולהתחנן. בעל! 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 אש! אני מודה שזה היה מאוד מביך, זה היה... אנחנו לא בדיוק... ואז הוא אמר, גמרתם? זהו? עכשיו תורי. ואז הוא סידר את המזבח, זה היה מזבח שכבר כנראה לא השתמשו בו איזה תקופה, אז הוא סידר אותו, לקח 12 אבנים, סידר מסביב. אז הוא אמר להם, אבל לפני שאני מנסה, אם אתם יכולים בבקשה להרטיב את השור. שופכים על המזבח, ואז הוא אומר להם, עוד פעם. עוד 4 קדים, שופכים על המזבח, על הכל, הכל ספוג במים. ואז הוא אומר להם, עוד פעם. 3 פעמים, 12 קדים של מים הוא שופך מסביב, הכל מלא מים, העצים, הפרים, הכל מים מסביב, תעלה עם מים. אליהו נעמד, ובכוונה מלאה קורא לאלוהים. היום ידעו כולם, כי אתה, אדוני. באותה שנייה. במכה, כדור של אש, פף, הכל נדלק. ככה, הכל נדלק, המים, הכל, האבנים, הכל, היה שם אש. אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי, זה היה... כולם הבינו אחרי שנים שהם הולכים אחרי נביאי הבעל, מיהו האלוהים האמיתי. אני פה כבר ישר התחלתי להבין שמשהו מאוד לא מוצלח הולך לקרות מהאירוע הזה, ואני הייתי בר מזל, ואני פשוט ברחתי, אני הלכתי בלי שאנשים שמו לב. אחר כך הבנתי שחטו אותם, את כולם. ויאמר אליהו להם, תפסו את נביאי הבעל, איש אל ימלט מהם, ויתפסום, ויורידם אליהו אל נחל קישון, וישחטם שם. מלכים א', י"ח, מ'. אני יושבת לי בארמון, מחכה שהוא יחזור עם המים, עם העז, עם הכבשה, כל דבר שהוא ימצא בדרך. ופתאום אני קולטת שאני לבד בארמון. אני לבד בארמון, אין אף אחד בארמון. אליהו חוזר אל אחאב ואומר לו, שוב, בשפה הפשוטה הזאת שלו, רוץ מהר, עלה על הכרכרה, סע אל הארמון
כי עומד לרדת פה גשם. ועכשיו לך תספר לאיזבל 450 מהחברים שלה בקישון, מתים. זה התחיל בגמגום. לא ממש ידעתי איך לבשר לה את זה, והיא... איפה היית, ומה, ואיפה כולם, ולמה אני לבד פה, ואיפה כל הנביאים, ואיך אתה נראה, מה זה? אז אמרתי לה את זה. הוא! כאילו, במי מדובר? בואו נרגע. הוא, את כל הנביאים שלי, האנשים... שנייה, לא. היא לא קיבלה את זה מי יודע מה טוב. אני שמעתי את זה, ניסיתי לשמור על קור רוח, כמו שאני רגילה. לא כל כך הצלחתי, אבל נורא ניסיתי. אמרתי לו, אוקיי, יש פתרון אחד לדבר הזה, וזה לקחת את אליהו ולהרוג אותו. אלה היו ימים קשים מאוד, אליהו היה במצב על הפנים, הוא היה מדוכא. הוא הרגיש שהוא נכשל, שכל המעמד הזה בהר הכרמל לא עזר שום דבר. על אף שהנס היה גדול, ועל אף שהייתה לו את ההזדמנות להראות את כוחו האדיר של אלוהים, זה לא עזר. ולא רק שזה לא עזר, גם עוד יש צו הריגה להרוג אותו. אלוהים שלח לו מלאך. המלאך נתן לו מים ועוגת רצפים. אמר לו, עם האוכל הזה שאתה אוכל עכשיו, אתה תלך במדבר 40 יום ו40 לילה. 40 יום ו40 לילה. עד להר חורב. הלילה הר אלוהים נגלה אליו, שואל אותו, מה לך פה? ואליהו התחיל להגיד לו, עשיתי ככה, ורציתי להציל את העם, ועשיתי את המעשה הגדול בשליחותך, ולא הצלחתי, ויש עכשיו צו להרוג אותי, והתחיל להתלונן. אלוהים אומר לו, צא מהמערה. הוא עומד בפתח המערה, ואז עוברת רוח. ואלוהים אומר לו, אלוהים לא ברוח. ואז יש רעש גדול, ההרים רועדים. אלוהים לא ברעש. ואז אש גדולה יורדת. אלוהים לא באש. אחרי הרוח והרעם והאש, כל דממה דקה. שם נמצא אלוהים. זה מה שהוא אומר לאליהו, ואז הוא שואל אותו שוב, מה לך פה? ואליהו כנראה דבק בעמדה שלו, ששוב, אבל ניסיתי והבערתי ועשיתי נס גדול וזה לא עזר. אותם מילים בדיוק. אלוהים פשוט אמר לו, העונש של העם יהיה שתהיה להם מלחמה עם ארם. אבל אתה, חזור חזרה, לך אל אלישע ומנה אותו לנביא תחתיך. אמר לו בעצם שהוא מילא את תפקידו. טוב. אלוהים חשב שאליהו יהיה מי שיוכל לדבר פנים אל פנים אל העם, בלי אש ותמרות עשן. אבל הוא הבין שלא. הוא הבין שהאיש הזה מתאים למשימות מסוג אחר כנראה. ויהי אחר הדברים האלה, כרם היה לנבות היזרעאלי אשר ביזרעאל, אצל היכל אחאב, מלך שומרון. מלכים א', כ"א, א'. היה כרם, פה, לא רחוק, ליד הארמון, שמאוד מצא חן בעיניי. רציתי לגדל שם ירקות וכל מיני דברים, זה היה ממש נוח פשוט. אז ניגשתי, שאלתי של מי זה, אמרו לי של נבות, פגשתי אותו, אמרתי לו, תשמע, אני מעוניין לקנות ממך את הכרם. הצעתי לו כסף, הצעתי לו תחליף, הצעתי לו אדמה הרבה יותר טובה, ששווה מקום שהולך להיות חבל על הזמן, זה הולך להתפתח שם, וזה אדמות שיהיו שוות הרבה מאוד כסף. ואז הוא אומר לי, לא, אני לא מעוניין.
הלכתי לחדר, ראיתי אותו שוכב על המיטה, כולו ככה, כמו ילד מקופל, עם הגב אליי. אמרתי לו, חבילה, מה קרה? דבר אליי. לא רוצה. חבילה, דבר, לא רוצה. ככה שעה, דבר אליי, לא רוצה. דבר אליי, לא רצה לדבר איתי. וישכב על מיטתו, ויסב את פניו, ולא אכל לחם. מלכים א', כ"א, ד'. אומרת לי, אחאב, מה קרה? חבילה המתוק רצה לעשות לי הפתעה ליום הולדת. הוא רצה לקנות לי את הכרם הזאת, להביא לי מתנה. ונבות, פשוט החוצפן, לא הסכים, כי זוהי נחלת אבות. אז היא אמרה לי, תשכח מזה, אל תדאג. חבילה, תן לי. אני אארגן את הכרם הזאת, אתה רוצה את הכרם הזאת, אני רוצה את הכרם הזאת, תהיה לנו הכרם הזאת. ותכתוב בספרים לאמור, קראו צום, והושיבו את נבות בראש העם, והושיבו 2 אנשים בני בליעל נגדו, ויעידוהו לאמור, ברכת אלוהים ומלך, והוציאוהו וסיכלוהו, וימות. מלכים א', כ"א, ט', י'. מה זאת אומרת? זה דבר שלא יעשה, ואני יודעת שהדברים כאלה מקבלים עונשים מאוד חמורים. אז אני ארגנתי את המכתב הזה. אליהו הגיע אל אחאב. עצבני. אומר לו, הרצחת וגם ירשת? זאת אומרת, גם תרצחו את נבות בגלל שאתה רוצה לחמוד את החלקה שלו, וגם תיקח את החלקה שלו. עד כדי כך אתה יהיר. נו באמת, אני לא התייחסתי לזה, חבי לקח את זה קשה. וגם לאיזבל דיבר אדוני לאמור, הכלבים יאכלו את איזבל בחיל יזרעאל. מלכים א', כ"א, כ"ג. ואז הוא אומר לי, במקום שבו הכלבים לקקו את דמו של נבות, שם הם ילקקו את דמך. ויהי כשמוע אחאב את הדברים האלה, ויקרע בגדיו, וישם שק על בשרו, ויצום, וישכב בשק, ויהלך את. מלכים א', כ"א, כ"ז. היום שבו נפרדתי מאליהו. היינו ביחד, הלכנו, הוא ואני ואלישע, וכבר אחרי שנפגשנו עם אלישע, הלכנו שלושתנו, ואליהו היה רגוע ואדיש כהרגלו. לפתע משום מקום, מרכבה עם אור באה מן השמיים, חצתה בינינו לבין אליהו, ופשוט אספה אותו בסערה השמיימה. ואלישע רואה, והוא מצעק, אבי, אבי, רכב ישראל ופרשיו. ולא ראהו עוד, ויחזק בבגדיו, ויקראם לשניים קראים. מלכים ב', ב', י"ב. הכותונת שלו עפה לו ממנו תוך כדי מעוף, ורציתי לתפוס את הכותונת הזאת, רציתי שישאר לי משהו מאליהו, כי ידעתי שזה הרגע שבו אנחנו הולכים להיפרד, שאם הוא עולה למעלה הוא לא חוזר. ואלישע תפס את הכותונת. ויראוהו בני הנביאים אשר ביריחו מנגד, ויאמרו, נחה רוח אליהו על אלישע, ויבואו לקראתו, וישתחוו לו ארצה. מלכים ב', ב', ט"ו. אתה מבין, הוא לא מת. הוא עולה לשמיים. הוא חי. אשר עד היום הוא משאיר את הדלת פתוחה, והוא מכריח אותי למלא כוס יין ולסדר מקום בשולחן לאליהו, למקרה שהוא יחזור, שיהיה לו לאן. זה לא הספד. זה סיפור חיים של בן אדם, של אדם, שהייתה לו אמונה חזקה, והוא שיבה לנגד עיניו את אלוהים תמיד. ההשראה שלי. בלעם לא המשיך את דרכו עם אלישע. הוא חזר לנחל קרית, וחי שם בתקווה שאליהו ישוב. עד היום, אשר מכריח את אמו אנתר להשאיר כוס יין על השולחן, ואת דלת ביתם פתוחה, למקרה שאליהו ישוב לביתם.
אחאב נפצע אנושות בקרב ומת. לאחר מותו, כשנשטפה מרכבתו מדמו, ליקקו הכלבים את דמו במקום מותו של נבות, כנבואת אליהו. יהושפט המשיך למלוך על יהודה, ודאג להשכין שלום עם בני עמו הישראלים. איזבל זכתה לראות את שני בניה מולכים, אולם היא נהרגה לאחר שנזרקה לגלגלי מרכבתו של יהוא. הכלבים אכלו את בשרה ליד חומות יזרעאל, כפי שניבא אליהו. הכיסא הריק, אשר השאירו אנתר ובנה לאליהו, נותר ריק, אולם הפך עד היום למסורת של העם היהודי.